חגי פלד הגיע במזל טוב לגבורות, והנהלת סניף חדרה ואנוכי הגענו לביתו בקיסריה כדי לברכו ולתת לו תעודה על הגיעו לגבורות. ולהפתעתנו גילינו אומן בפיסול עץ וברונזה. כשאני הייתי מפקד המציאה, ואני הייתי שם באזור של אבן חול נובית, שהיא מאוד מעניינת מבחינת הצורה, קצת אדמדמה, ובקלות ניתן עם מכשירים לא מסובכים במיוחד להכין מהם פסל. וכבר אז הכנתי מספר פסלים, שלצערי הרב באתי אחרי שנים לראות אם נשאר מהם משהו והם נעלמו. אבל ככה התחלתי. במשך השנים, אני הייתי חייל בחובה, והיו לי כל מיני עיסוקים שלא קשורים לפיסול, אבל כשהייתי משוחח עם אשתי טליה זיכרונה לברכה, והיינו מדברים מה אני אעשה בפנסיה, אמרתי לה, את קונה לי כובע קש ואני יושב בחוץ ומתחיל לפסל. מכאן התחילה החיבה שלי או היחס שלי לפיסול שהוא קצת מעבר לחלומות. כשאני השתחררתי מצה"ל, זה היה ב-92, החלטתי לממש את הרעיון הזה והלכתי ללמוד פיסול בכפר סבא אצל מנהלת סדנאות לפיסול, דרורה, ושם קיבלתי את היסודות המעשיים ביותר להתחלות של הפיסול, שמהם אחר כך זה המשיך והמשיך והמשיך לכל מיני כיוונים. אם אני אצל דרורה למדתי לצקת את הפסלים שעשיתי מחימר, לצקת אותם בשיש, אני אחר כך רציתי לעבור לשלב יותר גבוה ולמדתי איך להפוך דגם מחימר לפסל ברונזה. וכמובן שההדרכה הזאת גם כן הייתה מלווה גם עם צילומים של התהליך וגם עם תיעוד לכל אורך הדרך, כי לצקת בברונזה זה לא הדבר הכי קל והכי פשוט. אז זה מה שהוביל אותי למה שיש ורואים פה כיום. כל סוג של פיסול יש לו עולם רעיוני משלו. ואצלי הראש קצת משונה מבחינת הרעיונות. אז אם אני לקחתי נושא ואני קראתי לו אומנות קינטית. אומנות קינטית יכולה להיות או על ידי זה שהפסל מתנדנד, או על ידי זה שאתה מזיז את הראש ימינה ושמאלה. אגם עשה אומנות קינטית, או שאתה מביט מצד אחד, רואה ציור אחד, מביט מצד שני, רואה ציור שני. לי עלה רעיון, אני לא יודע אם הוא מקורי, בכל אופן לא שמעתי אותו מאף אחד אחר. הרעיון היה שבאומנות הקינטית שאני עושה, אתה כמשתתף, כמסתכל בפסל, אתה תעשה את הפסל. אני אעשה משהו ריק לחלוטין, שחסר בו
הכל. יש בו בסך הכל קונטור, קו מקיף, לפעמים אפילו אין צוואר, שלא לדבר על זה שאין גוף בכלל. מי שיוצר את הפסל זה אתה, ואתה בלבד. אז פה אנחנו מוכרחים, ויש לי שלושה פסלים בנושא הזה. זאת אומרת, אתה נותן לצופה להפעיל את הדמיון. לא את הדמיון. אין דמיון. הוא רואה פסל, הוא לא מדמיין. כשאתה מביט על הפסל של החלילן, לדוגמה, אתה רואה שאין לו צוואר? אתה רואה שלרוקדים בקו אחד אין גוף בכלל? ולמה אני קורא להם רוקדים בקו אחד? כי אם אתה תתחיל לטייל עם האצבע, אתה תגיע למצב שתחזור עם האצבע לאותה נקודה. לאחר פטירתה של טליה, ב-21 לינואר, החלטתי להעביר, לעבור לדיור מוגן ולהעביר את כל הסטודיו שהיה לי בקיסריה, להעביר אותו ולתת אותו במתנה לדיור המוגן בבית בכפר. אני ממשיך את העבודה שלי מהסטודיו בקיסריה. אני כרגע מפסל כאן פסל של עץ אלון שתפס אבנים לתוכו. אתם יכולים לראות את המצב כפי שהוא לפני תחילת הפיסול. כדי לפסל אותו אני צריך לעצב את הצורה שלו, צריך לתת לו את הגוון המתאים, וצריך לפסל באבן כל רעיון שיעלה על דעתי. בנוסף לפיסול, יש לי עוד תחנות עבודה כאן בתוך הסטודיו. אחד מהן, ועבורי החשובה ביותר, זה השולחן אור, שהוא עוזר לי להגיע לכל רעיון שעולה על דעתי, ו... עליו אני מבצע את הדברים. עוד שולחן אחד יש לי, שעליו אני מבצע את העבודות המאורכות, שולחן צר, ארוך, כי יש חפצים שהם יותר ארוכים מהשולחן שאנחנו עומדים על ידו כרגע. שולחן נוסף שיש לי, שהוא משמש לגימור הפסלים, שבהם אני הופך את הפסל מסקיצה לפסל מוחשי, שזה עובר מספר שלבים, כולל עיצוב בפלסטלינה או בחימר, ורק אז זה הולך ליציקה. הסטודיו הזה מתפקד כמעט יום-יום, אפשר להגיד אפילו 24 שעות ביממה, עם הפסקות פה ושם, אבל כמובן שזה דורש תאום מראש, כי יש לי גם הסטודיו בבית, יש לי גם המפגשים עם האנשים במקומות אחרים, וכל הסיפור הזה דורש תאום, ואז זה מתבצע בדיוק כפי שהם מעוניינים.